מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. רוברט, אני רוצה קצת לחזור להתחלה. היית כבר בארצות הברית לתקופה מסוימת, שיחקת בליגת התיכונים שם, והיית מעמד אפילו ל-NBA, אחר כך שיחקת באירופה גם לא מעט, ובסוף נראה שמשהו הוביל אותך לחזור אלינו לארץ. אתה יכול לספר לנו מה הוביל אותך לחזור דווקא לישראל? כן, באמת פעם ראשונה שבאתי לארץ הייתי בן 20, באתי בתור אזרח ישראלי כבר מגיל 6, עם החוק הרוסי, זה היה משהו חיובי בשבילי, להיות שחקן ישראלי פה בליגה, והלכתי על זה. אתה יכול לעמוד על ההבדלים באימונים בין ישראל לבין האימונים של קבוצות באירופה? כאילו, אתה מרגיש את ההבדלים מאוד מאוד גדולים ביניהם? אני מרגיש שבאירופה האימונים היו קודם כל בתדירות יותר גבוהה, היינו מתאמנים הרבה ימים מהשבוע פעמיים ביום, וגם שעות קצת יותר ארוכות, אז אני מרגיש פה קצת הקלה, ודווקא עם איך שהקריירה מתקדמת, אני בסדר עם זה. אבל זה יכול להיות בעצם טעות באיזשהו מקום, לא? אם מקלים עליכם, אז ההתקדמות יותר איטית. תראה, זה יכול להיות, זה הכל לפי גישה, הגישה פה היא כזאת, אז הייתי למשל בסלובניה, באולימפיה ליובליאנה, אז שם זה ממש, אתה יודע, שעתיים נטו אימון, צורכים עליך כל הזמן, צועקים, מקללים, אינטנסיביות מאוד גבוהה, וכן, אני יכול להעיד שזה, כן, זה משפר את השחקן בוודאות. אבל עוד פעם, זה לא קל לגוף לעמוד בתנאים האלה כל הזמן. הבנתי. לנו יש תחושה שהכדורסל הישראלי או הספורט הישראלי לא מספיק משקיע בשביל לקדם. השאלה אם הספורטאי, למשל אתה, שבא לפה ורואה את זה, אומר או מצד אחד זה נוח לי, אני אבחר בזה, או מצד שני, עדיף ללכת למקום אחר שמשקיעים בו יותר או רציניים בו יותר במרכאות. השאלה בסופו של דבר זה למה חזרת? בסופו של דבר. אוקיי, אז אני אענה לכם בכנות. אני יצאתי מהארץ, אני הייתי פה, אני באתי לארץ והתגייסתי ועשיתי שלוש שנים צבא, והייתי מוכרח להישאר פה ולא אפילו חשבתי על זה. ברגע שהיה לי אפשרות לצאת, קודם כל בגלל לחוות עולם, לחוות כדורסל, אני היום אומר איזה ברכה יש לי שיכלתי לגור שנה בסלובניה, שנה בפולין, לא קשור לכדורסל, כן? אבל גם רציתי לחוות את הרמה הגבוהה הזאת של היורוליג, וכמובן המאמנים הסלובנים. אז יצאתי בשביל ללמוד, יצאתי בשביל לקדם את עצמי. אבל אני לא רק שחקן כדורסל, אני גם בן אדם, יש לי גם משפחה, יש לי ילדה שהייתה צריכה לעלות לגן חובה, וזה היה חלק מההחלטה למה לחזור. אז אני לא גר בעולם, אני לא חי בעולם אידיאלי, שאני רק בוחר את הדברים לפי מה עדיף, יש הרבה דברים בתוך המשוואה שלי אישית, כן? אני כן מאמין שיש מקומות שמשקיעים יותר בכדורסל, אפשר להסתכל על סרביה כמו פרטיזן, ששם זה פרטיזן וכוכב האדום, זה מקומות שהמאמנים גם נותנים את החיים, והילדים מתאמנים שלוש פעמים ביום, שאני הייתי חלק מזה גם בתור ילד צעיר, שחקתי בפרטיזן קצת. אז כן, הם משקיעים, אבל אין להם דברים אחרים, זה באמת כל מה שיש להם. אז להיות חלק מהמשוואה הגדולה הזאת, זה באמת, ככה אני עושה את ההחלטות שלי, ו... אבל אני כן מסכים איתכם שיש מקומות שמשקיעים יותר בכדורסל. אז לסיום, מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות כדי שהשחקן הישראלי יקבל יותר דקות על הפרקט ולא רק בגלל החוק הרוסי? כן, בסופו של דבר אני מסכים שהמערכת פה היא לפעמים קצת פוגעת, ואני מבין את זה, וזה המנטליות שלנו גם, הכל בא ביחד. מה שאני כן יכול להגיד ולהעיד שראיתי את זה בחיים שלי, זה קודם כל זה צריך לבוא מהשחקנים עצמם. אנחנו לא יכולים בתור שחקנים כל הזמן להתמונן שלא נותנים לנו ולא נותנים לנו, ואז במקום להתאמן אנחנו יוצאים לים. אז זה דבר ראשון. אם אנחנו רוצים שיקחו אותנו ברצינות, אנחנו צריכים להיות רציניים גם אנחנו.
ואני חושב שאם אנחנו רואים את כל השחקנים שהצליחו, כמו עומרי קאס, גל מקל, אלה שיצאו והצליחו בחוץ, זה אנשים עם מוסר עבודה אבל גבוה. גם גל מקל חזר בסופו של דבר לארץ. הוא חזר, וה-NBA כנראה, הוא עשה את שלו שם, והוא חזר, אני חושב, קודם כל הוא היה כבר במכבי תל אביב, הוא חזר אחרי כמה שנים בחול למצב פי אלף יותר טוב ממה שהוא היה פעם האחרונה שהוא היה במכבי, וכל מה שאני מנסה להגיד זה ש... זה צריך להתחיל מהשחקנים, וכמובן אני חושב שגם המאמנים יפתחו שחקנים מגיל צעיר ויהיה איזשהו קביעות של שחקנים במועדון מסוים שייתן להם שאיפה, ייתן למאמנים שאיפה לפתח שחקן שישאר יותר מעונה, כמובן שזה יעזור הרבה דברים קטנים. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.